בוקר טוב לכולם, בוקר קריר לכולם, מה שלומכם? תקשיבו, אם אתם רוצים להפוך להיות מספר אחד בתחום שלכם, אתם חייבים ללמוד את הסוד הגדול ביותר של אנשי המכירות. הסוד הגדול ביותר של לא סתם אנשי המכירות, של הסופרסטארים, והסוד הזה הוא פולו-אפ. אתם חייבים להיות אמני פולו-אפ כדי להפוך להיות אנשי מכירות מספר אחד בתחום שלכם. וכדי להפוך את העסק שלכם להיות מספר אחד בתחום שלכם. אני אסביר לכם משהו, רוב אנשי המכירות לא עושים פולו-אפ. רוב אנשי המכירות לא עושים פולו-אפ. זאת אומרת, אם אני אלך עכשיו ל-10 פגישות שבהם אני אנסה לקנות משהו, במקרה הטוב, 5 אנשים פעם אחת יתקשרו אליי. במקרה הטוב, 3 אנשים יתקשרו אליי פעם שנייה. במקרה הטוב, בן אדם אחד יתקשר אליי בפעם השלישית לשאול מה קוראתי. תראו, רוב העסקאות לא נסגרות, בסדר? רוב העסקאות לא נסגרות. אני מדבר על זה כל הזמן, איש מכירות טוב, סוגר 1-5 פגישות. איפה כל הארבעה האחרים המסכנים? לאן אתם שולחים אותם? לגובה העריות? אם אתם תהפכו להיות אמני פולו-אפ, זאת אומרת, תהיה לכם אסטרטגיה של פולו-אפ, לפחות בין 5-7, 8, 9 אסטרטגיות שונות של פולו-אפ שבהם אתם עושים את זה, מתמידים. עם הלקוחות שלא סגרו אצלכם, עם כל הלקוחות שאמרו, אני צריך לחשוב על זה, אני צריך להתייעץ עם אשתי, זה הרבה כסף, או כל התנגדות כזאת או אחרת שגרמה לאותו בן אדם לא לסגור אצלכם, אני אומר לכם, אתם יכולים להיות סמרטוטים במחירות, בסדר? אני משתמש במילה קשה. אתם יכולים להיות סמרטוטים במחירות, אבל אם אתם תלמדו להיות אמני פולו-אפ, אתם תהיו מספר אחד בתחום שלכם. תלמדו מה אתם צריכים לעשות בפולו-אפ כדי להפוך להיות מספר אחד בתחום שלכם. רוב אנשי המכירות לא עושים פולו-אפ כי הם פשוט לא יודעים מה להגיד. זה תמיד כזה, נו אז מה אתה אומר? נו חשבת? נו אפשר להתקדם? נו אפשר לפתוח את השמפניות? נו עברת על החוזה שהשארתי עליך? נו, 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 נו. זה תמיד אותו דבר, זה כמו תקליט שבור כזה. תלמדו איך אתם שומרים על תקשורת ואיך אתם הופכים להיות חברים של אותם אנשים. אני תמיד אומר, תהליך מכירה זה לא תהליך מכירה, זה לפתח מערכת יחסים עם אותו בן אדם, זה להפוך להיות חבר שלו. אנשים קונים מחברים, תהפכו להיות חברים של אותם אנשים, תהפכו להיות חברים שלהם. תפתחו לעצמכם אסטרטגיה של לפחות 5-7-8 פולו-אפים שאתם עושים ואתם מצטיינים בזה ואתם מתמידים בזה, ואתם תהפכו להיות מספר אחד. אוהב אתכם. ביי ביי.